Boom. Boom. לקטוף לו את הכדור שהוא רוצה לשחק איתו. בום! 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 איפה הוא? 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 בום! עכשיו, אמא, תראי, אמא, אמא. בום! תביא אמא, תביא, תביא אמא. הנה אמא, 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 תראי, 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 תראי אמא. בום, תיתן לי. וואו! אוי, תעצור, תעצור, תעצור. תעצור, תעצור. אמא, קחי! וואו! איך הוא רצו מסכן. איזה רוח. אוי, מה טוב.